מרגש לחשוב שפרויקט הלדינו שלנו התחיל לפני 20 שנה. חלק מהשירים למדתי כילדה במטבח של סבתא שלי. איתן הלחין להם עיבודים וזכיתי לבצע אותם בהרבה מאוד קונצרטים. בחמישה בדצמבר נקיים קונצרט חגיגי, יום הולדת 20 לפרויקט. הצטרפו אלינו חברי מודליוס, שריג סלע, אורית מסר, עודד שוב, טל פדר ואמנון יואל, וגם מוזיקאים שניגנו איתנו לאורך השנים, מיכאל מלצר, דנה וקסמן, אופירה זכאי וענת פורט, חגיגה אמיתית. להתראות!